משכנות של הנים בירושלים באמת אולי אחד המקומות היפים ביותר בעיר הזאת. הייתה כאן פעם המסעדה המיתולוגית של מואיז עם מרתף היין הכי שווה בארץ. דברים משתנים, מסעדה כשרה עכשיו, בואו נראה מה קורה פה. בתורו תוכלו להביט בעיניים קלות אל העיר העתיקה ולקבל לחם ומטבלים בחינם בעסקי. מה את ממליצה? הבורקס פטריות וארטישוק ירושלמי. פעם היה כאן מטבח צרפתי, לא היה בורקסים. היה פה מעורב ירושלמי בגלגול הקודם. בגלגול הקודם, לפי... היו מתהפכים פה בקבר 20 אנשים לפני שהיה פה מעורב ירושלמי. בסדר, זה אופי אחר. המקום הזה היה נחשב המסעדה הצרפתית, שורי עולם, נשיאים, מי לא בא לאכול כאן. הכל השתנה, נקווה שהטעמים טובים. בדיוק הלכתי לעשות את הסטופר ולהגיד שלוש דקות ולא קיבלתי מים. יין בטמפרטורה הנכונה. לא ממש בטעם הנכון, יין הבית שלהם. לא הייתי. להחליט. מה עדיף? קשקתי קצת פרסה. זה הפופלאפל. טעים לי דווקא, התפצפץ לי בפה, תמיד אהבתי גם פרסה. לא פרסה המנה הזאת. מוזר, כל מיני חלקי פנים שוחים פה ברוטב. לא נפלתי בכלל. האדפטציה אולי שהשף עשה זה לעשות את הבצל מאוד מתקתק. אני כבר עושה מעורב ירושלמי, בוא נעשה מעורב ירושלמי כמו בשוק. לא חבל, הכסף. אפשר להציע לך אולי משהו מתוק או משהו חם לשתות? מה יש, מתוק? אני ממליצה בחום על הטורטופו שוקולד. אבל בלי שמנת וחמאה זה לא טעים. שוקולד פרווה, נו. אני מבטיחה לך שאם אתה תיטעם את הכינוכים, גם אם אין בהם חמאה, אתה... יאללה, אז תביא. אוללה, מה הולך פה על הצלחת? באמת מנה יפהפייה, טעימה. בואו נבדוק. טוב, לא עזר כלום. שוקולד פרווה ממש מורגש. סורבה טעים. גם מקרון קפה. הם לא מציעים לי סורבה עם מקרונים של קפה. והייתי נותן את הציון הכי גדול על הכינוח הזה. השוקולד הורס. תודה. 178 שקלים עולה לנו הארוחה הזאת, הקציצות הראשון, למנה הראשונה עולות 32 שקלים, המעורב ירושלמי 64, לשוקולד 28, 178 שקלים. הפרסה הייתה עסיסית, אבל המעורב ירושלמי היה מתוק מדי, יקר מדי. מואיז עזב, אבל המחיר נשאר, יקר מדי למה שקיבלנו. לכן, 6.5 במדד שלנו.